שלום לכולם, סליחה על האיחור. אנחנו נמצאים השבוע בפרשת שלח, עוסקת בחטאם הגדול של המרגלים, שהפך לחטא של כל העדה כולה, שנשא את קולה בבכי ונסחפה אחרי סימני השאלה הרבים שאלו המרגלים. הפרשה פותחת בסימני שאלה. הוריתם את הארץ מהי? טובה, עם רעה, שבעץ, עם מים, חזק או הרפה, המעט, עם רע. סימני שאלה הם חלק מהחיים שלנו. לפעמים אנחנו מצליחים להפוך סימני שאלה לסימני קריאה. לפעמים אנחנו יודעים לענות תשובות ברורות לשאלות. אבל הרבה פעמים קורה לנו בחיים שסימני השאלה לא הוכרעו בצורה ברורה. ונוצרים ספקות. לפעמים יש לנו ספקות בפרשנות של המציאות, ספקות ביחס ליכולות שלנו, יש לנו ספקות מה נדרש מאיתנו. האירוע שחוו המרגלים הוא כנראה סוג של ספק. אפשר להגיב לספק בצורות שונות. אפשר להישאר בספק. אי ודאות, לא יודעים, קצת מורכב. מצד אחד, הפירות באמת משובחים. מצד שני, העם חזק. היא באמת זבת חלב ודבש. השם אמר והוא קיים. מצד שני, מסובך. יש ספק. יש כאלה שאין להם ספקות. קודם כל אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא גורם שיש ספק בעולם. הוא לא מעלים את האופציה לספק, להפך, הוא מאפשר את הספק, הוא יוצר סימני שאלה. הוא מכניס את המרגלים לתוך סימני שאלה כביכול כבר נתונים. והחיים שלנו באופן מובהק יש בהם הרבה ספקות. גם מי שיש לו אמונה חזקה מתעוררות לו ספקות. ספקות בשיקול הדעת, בהכרעה, בניתוח המציאות. לפעמים אפילו בצדקת הדרך. לפעמים ספקות במטרות. בתקופה שעוד הרב היה חי בחוץ לארץ, הוא היה רב של שני ערים, שתי עיירות, בהתחלה עיירה קטנה, זיימל, ואחר כך עיירה קצת יותר גדולה, שקראו לה בויסק, ושם הוא התחיל לכתוב כבר פנקסים, עם הרבה הרבה חידושי תורה. בתחילת הפנקס הראשון, שהוא כתב בבויסק בסעיף ד', אומר הרב, למה יש ספקות מדומים שלפעמים מערבבים את דעתנו אפילו בעניינים שקשורים לעיקרי תורה? אדם יש לו אמונה בהשגחת השם, פתאום יש לו איזה ספקות. אדם יש לו אמונה בקדושה של ערך מסוים ופתאום קורה שזה ספק. לפעמים ספקות ממש גדולים, לפעמים ספקות ככה, איך זה פוגש אותי בחיים. אומר הרב, הספק זה לא תאונה. הספק הוכן מראש. אופציית הספק היא קיימת במציאות. כמו שאומרים בפרשה שהקדוש ברוך הוא באיזשהו מקום מעודד את הספק.
מה תפקידו של הספק? הספקות, צדדי הספק הוכנו מראש כדי להעמיד את האפשריות להיות סובל גודל הרגש שאמיתת דעת השם פועלת את התרגשות על הלב. כשנפגשים עם ודאות בנושאים כבירים, בנושאים גדולים, הרגש יוצא מגדרו. הרגש הוא מתפעל, מתלהב מאוד מהר, כמו מדורה. ויאמינו בהשם משה עבדו, ויראו, רואים בעיניים, הרגש פועם, עד השיר משה. כשהוודאות מאוד חזקה, הרגשות מאוד מאוד עולים, ולפעמים זה יוצר גודש, עודף של רגש, עודף של רגשות שקשה להתנהל ככה בחיים. ולכן בכוונה הקדוש ברוך הוא מאפשר ספק מדומה, כאילו יש ספק, כדי קצת למתן את עוצמת הרגש. דברים דומים הוא כותב ביחס לכהנים. הכהנים בבית המקדש נמצאים במקום הכי ודאי בעולם. אין ודאות יותר גדולה מבית המקדש. אתה רואה את השכינה, אתה רואה את האש שיורדת מהשמיים, אתה חווה את הקדושה בעיניים. הכהנים מלאים התרגשות. ההתרגשות, היראה, הדבקות, ההתלהבות מאוד גדולים. אבל הכהנים צריכים גם לשמור על שיקול דעת ולנהל דברים בחוכמה, ויש סוגיות הלכתיות ומצבים אישיים. לכן אומר הרב בדרך רמז בעינייה, שאותם כהנים שמתקרבים אל האש הגדולה הולכים בחפי, והרצפה הקרה קצת מצננת את חום הרגש כדי להחזיר חזרה את הצורך לפעמים בשיקול דעת, בסבלנות, בהדרגתיות. לפעמים משהו אתה מאוד מרגיש, אבל אם מישהו אחר לוקח לו קצת זמן. לפעמים הוודאות הרגשית לא נותנת מקום ונחת לדיוקים שצריך לדייק, לבירורים שצריך לברר, לסבלנות. והקדוש ברוך הוא בכוונה מעורר ספקות מדומים במציאות בעניינים מהותיים, כדי קצת להשקיט את אור הרגש. ולכן גם אנשים מאוד שלמים ומאוד צדיקים, הקדוש ברוך הוא מכניס להם ספקות, כדי שיחד עם ההתלהבות והוודאות ועוצמת הרגשות יוכלו גם לברר את הדברים בשום שכל, להראות דרך לרבים. אדם שהוא איש מעלה ויש לו אמונה מאוד גדולה ברוך השם, הוא מאוד מאוד נרגש, עלול להיות לו פער בינו לבין האנשים שהוא רוצה לחנך ולהניג אותם, הם לא נמצאים איפה שהוא נמצא, והוא מאוד מאוד מתרגש, אז יש איזה קצר, הוא לא מוצא מילים, הוא לא מבין איך בונים סולם. אז ראשי בני ישראל הם שמגיעים אל ארץ הקודש עם כל כך הרבה ציפיות, כל כך בחלומות, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, ארץ ששם השכינה שורה. אלא שהחטא הוא כשלא מבינים את תפקיד הספק. שהספק יש לו תפקיד בעולם,
ליצור תהליך. הספק לא נועד כדי לשבור את הוודאות, לפורר את החיים, לדכא התלהבות ושמחה, אלא כדי למתן, כדי שהדברים יתבררו בין האחת. הרשעים, כותב הרב, משתמשים בקליפה. כלומר, הספק הוא קליפה. הוא בא להגן. בא להגן על שיקול הדעת, בא להגן על המתינות, על הסבלנות, על אורך הרוח. רשעים בחושך ידמו. אבל צדיקים, נאמר עליהם, אורח צדיקים כאור נוגה. הדרך של הצדיקים, האורח שלהם כאור נוגה. נוגה זה אור שהוא לא מאוד חזק. אור נוגה. מדייק הרב, נוגה. זאת אומרת, בכוונה, הם מבינים, הצדיקים, שהספק הוא בשביל לסלול דרך. הוא בשביל לברר את כל הנושאים, את כל הנקודות. וריתם את הארץ מה היא, ברור שזה ארץ הקודש. אבל אתם הולכים עכשיו להוביל עם שלם. אז תשאלו הרבה שאלות. כאילו יש פה הרבה ספקות. כדי שכשתחקרו אתכם תוכלו להסביר ולהרגיע ולתת טעמים טובים ולהיות עם סבלנות וקשב למי שיש לו קשי, כן, נכון, אנחנו מבינים מה קשה לך, ולהיות איתו ולעזור לו לצאת ולהתקדם, לחוות את הספק בשביל סלילת הדרך. הטעות הגדולה זה ששוקים בקליפה, קליפת הספק. במקום אחר בספרו אין היה, הרב קוק בדרוש מתייחס לדרשתו, דרשת החז"ל, שלוחות הברית היו כתובים בצורה מופלאה, מזה ומזה הם כתובים. הכתב היה חרוט מעבר לעבר בלוחות, לחרוט לא רק בצד אחד, אלא ממש פולש מצד אחד לצד השני של האבן. ומי שהיה עומד בצד שאחד של הלוחות היה רואה את האותיות, למשל הוא רואה אותיות שבת, שין, בית, תו. הוא היה עובר לצד השני של הלוחות, האותיות היו מתחלפות. הוא היה אומר מולו, תו, בית, שין, אבל לפי הסדר שצריך לכתוב, לא בכתב הפוך, כתב מסודר, האותיות היו מתהפכות. פלא, נס. הגמרא מביאה דוגמאות. יכל לבחור הגמרא דוגמאות מלוחות הברית, מה יותר טבעי להביא דוגמאות מלוחות הברית, שבת, אנוכי, תמצא לך, אביך, אמך. משום מה הגמרא בחרה להביא דוגמאות משלוש מילים שלא כתובות בלוחות הברית. איך ששלוש מילים שאפשר לקרוא אותם מההתחלה לסוף, מהסוף להתחלה, ושלושת המילים שהגמרא מביאה מוזרות מאוד. כמו למשל, נבוב לוחות, טוב, זה קשור לוחות, אבל זה לא כתוב בלוחות, המילה נבוב, ואתה גמרא נון, בית, בית, אם היית עובר לצד השני, היית רואה בית, וב, בית, נון, שזה מילה שאף אחד לא מכיר אותה בעברית, אין מילה כזאת בעברית, הגמרא משאירה אותנו ככה, תמאים. זה גמרא פילית. לא ניכנס לכל הדרשה שם, המופלא של הרב בעניה, אבל אחת משלושת הדוגמאות שהגמרא מביאה, אז המילה סרו. גם לא מופיע בלוחות הברית, סרו, סין, סמך, ריש, וב. אומרת הגמרא, בלוחות הברית, אם היית עומד בצד אחד, היית רואה סמך, ריש, וב, היית עובר לצד השני, המילה הייתה מתהפכת, ומסתדרה אותה אותיות בצורה כזאת שהיית קורא, וב, ריש, סמך. מה זה, איזה מילה בעברית זה וב, ריש, סמך? מה זה סמך הישבב? מה זה? הרב בגאונותו מסביר בעין היה שסמך הישבב זה ראשי תיבות ספק, ספק רוב ודאי. סמך הישבב ספק רוב ודאי. לפעמים יש לך ספק.
מה זה קורה לך, להתחיל לברר. ולאט לאט אתה תראה לאיפה הרוב נוטה. ואתה תגיע לידי ודאי. ולפעמים זה וברי סמך. לפעמים היה לך ודאות. ומשהו פתאום נחלש בוודאות. ופתאום רק רוב. ואחר כך ספק. לפעמים צריך את זה. אם הקדוש ברוך הוא בכוונה יוצר ספק, כי צריך את זה בחיים. את הענן והערפל, את כביכול אי הוודאות, כדי לרומם את הדעת אל מול התפעלות הרגש. מה עושים כשנמצאים בספק? יש ספק שיודעים להשתמש בו, שמבינים שהוא חלק מדרך, אבל יש מצב פתולוגי שנקרא ספקנות. שלא שיש ספק, אלא הכל מלא ספק כל החיים. ספקנות טוטלית. תפיסת חיים של ספקנות. הכל מלא ספקות. הרב עלה לארץ בינתיים והגיע לארץ ישראל וליפו וכתב עוד ועוד פנקסים. הגיע, כתב עוד פנקס, פנקס שנקרא פנקס ה', ובסעיף 20 בפנקס ה', אומר הרב, כשהאנושות נתונה בחולשה רוחנית, כשיש מצב כללי של חולשה רוחנית, אז היא נמצאת בספקנות. מה עושים כשיש אווירה כזאת של ספקנות? אם האנושות מודעת לעצמה, יודעת את מצבה, ואומרת ביושר, נכון, אנחנו בחולשה רוחנית. מכל מיני סיבות. לפעמים בגלל אירועים קשים, לפעמים בגלל שיש פה שינוי דרמטי בחיים. לפעמים התרחקנו ממקור התורה. אם האנושות יודעת לומר לעצמה, נכון, אנחנו עכשיו במצב של ספק, ואני יודע שזה קשור לחולשה רוחנית שלי. הכנות והיושר מאוד חשובים. לומר ביושר, אני עכשיו בספקנות, כלומר, אני יודע, אני בחולשה רוחנית. זה לא הזמן שלי עכשיו. טוב, עברת דבר קשה. יש לך משהו שלא צפית. משהו התערר לך. יש איזו חולשה שתקפה אותך. כיחיד וכציבור. אז ביושר ובכנות, אתה אומר לעצמך, במיוחד לאחרים, שאנחנו לא יכולים לגזור שום דבר ברור. זה לא הזמן, עכשיו אני לא יכול להגיד דברים ברורים. אני בצריך עיון עכשיו. אני בערפל עכשיו בחיים. יחיד, חברה. ולכן אני לא רוצה להגיד שום דבר. למה? כי עכשיו זה לא הזמן הנכון להגיד דברים ברורים. כמו שאין מרצים אדם בשעת כעסו, וכמו שכשאדם בשעת אבלו, או בשעת שהוא בטלטלה, או בשעת שהוא לא, הוא אין לו ידעת מי יושבת, אני עכשיו לא, עדיף שעכשיו אני לא אגיד דברים ברורים, כי אני לא, הספקנות עכשיו טלטלה אותי. כשהאנושות יודעת את מצבה שהיא מסופקת, אומר הרב, יהיה תהליך. היא תתקדם. נכון, אנחנו בספק עכשיו. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יוצר את הספק הזה. יכול להיות שזה בגללנו. אז עדיף שנשתוק. חטא המרגלים, מה אתם מדברים? אתם בספקות?
אז תגידו, אנחנו בספקות. תגיד, אנחנו לא יודעים, אנחנו עברנו טלטלה. אנחנו באיזה משהו, אנחנו לא, יש לנו סימני שאלה בחיים. יהיה תקווה, יהיה שינוי, יהיה תהליך. אנחנו אולי נצא מהספק הזה. היושר והכנות עוזרים. אבל הכי חשוב, אומר הרב, התרופה הטובה ביותר למצב הספקנות זה שאדם לא מרמה את עצמו, אלא יודע שהוא בחולשה. נכון, ראינו ענקים, זה טלטל אותנו, עברנו טראומה, זה זעזע לנו את הביטחון העצמי, לכן אנחנו עכשיו לא כשירים להביע דעה נחרצת. זאת כבר התחלה של תרופה. כמו שאומר הרמב״ם, שמונה פרקים, פרק שלישי, כשאדם אומר, אני לא יודע אם אני בריא, אז הוא לא ילך לחכם. לאט לאט, בזכות היושר, בזכות העובדה שאתה לא גוזר דברים חד משמעיים, לאט לאט החולשה תתרפא. והספקות ילכו והתמתנו. ורוח הגבורה תשוב ותתעורר בנפש. אבל חס ושלום, אומר הרב, מישהו בחולשה, וזה חלק מהעולם, קורה שיש חולשות, מכל מיני סיבות, והוא כרגע בספקנות, לפעמים בנושא מסוים, לפעמים זה לאורך כל גזרת חייו, הוא בספקנות, אין מה לעשות, הוא עכשיו, הוא ענן ספקנות עליו, והוא מתאמר ומתיימר לדבר בוודאות, הוא ייפול לחולשה שאין אחריה תקומה, לשון הרב. במדבר הזה ייפלו פגריכם. אם הייתם אומרים אנחנו בספק, נחלשנו, אנחנו עכשיו לא טוב שנתבטא, לא טוב שנגיד דברים ברורים, המרגלים בלבלו אותנו, אנחנו לא יודעים, רגע בוא, אנחנו צריכים לשבת על זה, בוא, אנחנו עכשיו, רגע בוא, אנחנו, זה לא, אנחנו לא במצב התקין שלנו עכשיו. אז הייתה תרופה. אבל להגיד בוודאות, ניתנה ראש, ניתנה ראש, רשי, נמנה עלינו מלך, ונשוב למצרים. ודאות, ניתנה ראש, זה לא שיש לי ספק, אני בחולשה. יש לי ודאות. מאיפה? אתה יודע שאתה בחולשה. אתה יודע שאתה נמצא בספק, נכון? אז למה אתה ממציא שיש לך ודאות? הפכת את הספק לוודאות של חולשה. היה לך שאלה, הפכת אותה לכפירה. היה לך ספק, הפכת אותו למרד. בהשם אל תמרוד, הוא אומר משה. אומר כלב, אל תמרוד. תגיד קשה, תגיד מסובך לי, אני לא יודע, אני עכשיו צריך זמן, אני צריך תהליכים, תרפא אותי, תעזור לי, אני לא יודע. אני לא במיטבי. טוב. יש רחמים בעולם, יש רפואה. חטא המרגלים וחטא העם זה חוסר היושר להודות אני בחולשה. זאת נפילה שאין אחרי התקומה. כדי לחזור חזרה, אומר הרב, צריך דרך מסובכת מאוד, דרך גלגולי מחילות. מה זה גלגולי מחילות? מופיע בתלמוד ביחס לעשרת השבטים. יצטרך האדם להודות בינו לבין עצמו בפה מלא
שהספקנות היא חולשה. וכשהוא יודע בזה, יעשה תשובה. והתשובה היא להודות ביושר. אני בחולשה. מודה. ולכן יש לי הרבה ספק. ואין דנים אדם בשעת צערו. ויש זמנים קשים בחיים. ולפעמים הדברים לא ברורים. ויש הרבה סימני... נכון, אנחנו מבינים. ייקח זמן. יהיה תהליך. בסדר. אנחנו לא לחוצים. לפעמים התרופה הולכת לקחת הרבה זמן. לאט לאט נתעודד לחיים אמיצים, ברורים וודאיים. שתי תקלות, אם כן, בעולמו של הספק. תקלה אחת היא הבנה שהספק יש לו תפקיד אלוהי, שמטרתו היא ליצור תהליך. תהליך מחשבתי, תהליך בירורי. נתקעים בספק, כי מכבה את כל העולם הרגשי, את כל הוודאות, את כל האמונה. זה להישאר בקליפה. טעות שנייה, שלא מודים שהספק, נכון, הוא קיים, אבל הוא קשור לחולשה. כשהופכים חולשות לאידיאולוגיה, שהופכים את המצב של החלש, שהחולשה, ודאות של כפירה, ודאות של התנגדות, אתה יודע, אתה בחולשה, בסדר, לא כועסים עליך, אבל תגיד את האמת, אתה יודע בחולשה. זה לא הזמן שלך עכשיו. יש פה מחלה מסוימת. יש פה תשישות, קשה. בסדר. חטאו של העם, דור המדבר, חטא חוסר היושר להתמודד עם ספק. חוסר האמונה להבין מה תפקידו של ספק. נכון, יש תרדות, יש גלויות, יש צרות וירקות. יש הרבה טלטלות בכנסת ישראל. יש פחדים. זה בבא יוצר הרבה תוהו ובוהו. אבל דווקא אז תפקידם של מנהיגים. מנהיגים רוחניים, מנהיגים לאומיים, חברתיים. לעזור בכנות להבין שיש פה הרבה עבודה עכשיו ולא לברוח. זאת התפרצות חולנית בלשון הרע של שממה ושיתוק. במקום לפשיל שרבולים לעבודה. יש עבודה. עבודה של הקשבה, עבודה של בירור, עבודה של יציאה מתונה מחולשה, איזונים, עבודה. במקום להיות כרועה עדרו, אומר הנביא, שבזרועו יקבץ תלעים ובחיקו יישא. תפקידו של המנהיג הרוחני, החברתי, הלאומי, לאסוף, לתת יד בזמן משבר, להגיד קשה לנו ביחד, אבל ביחד ולאט לאט הדברים יתבררו. לאט לאט לפתוח שערים בסבלנות והשקט ובטחה. העבודה היא אולי ארוכה, אבל היא מכובדת. נשמת אלוהים חיים מתרחבת על ידה.
אשר נשבעתי באפי. כן, סליחה. הספק בידיעה, ספק, קליפה. הספק כשלט, כמהות החיים, כחזות הכל. זה עמלק. כי היא הקליפה, זהו. רשעים בחושך, יש חושך בעולם, נתון, חושך. אין אור, אין ודאות, בעולם לא תהיה. הספק בידיעה, נכון. אבל יש ספקות, מלא ספקות יש בעולם. בטח שיש חושך. זה בשביל שאנחנו נברר, ונעמול, ונעט לאט, ניישב ונדון, ונבין איפה הנקודות התורפה שלנו, ועל מה צריכים להתמודד, ומה צריך להתמודד. רפו ידי מהתורה, המלאק הגיע כשרפו, יש רפיון, יש חושה, יש ספק, נכון. המלאק הוא מזהיר אותך, תשים לב, יכול להיות שיהיה לך רפיון, קורה, אבל תיזהר. אל תהפוך את הרפיון למצב החיים הכולל, אל תהפוך אותו עכשיו להגיד בדברים ברורים. כן, בטוח. אין. תגיד, לא יודע, אני לא במצב טוב עכשיו. דברים התעררו לי. עכשיו עוד. כן, סליחה. מישהו רצה לשאול. מאוד מאוד תחל להיות אחריות על כל אדם. בוודאי מי שקצת מקשיבים לו. מאוד מאוד אחריות שכשאדם מכיר בתוך עצמו, ביושר, שיש לו עכשיו חולשה, שזה לא הזמן לומר דברים. זה לא הזמן לדבר בוודאויות. יש פה הרבה מורכבות בחיים. יש הרבה פרשנויות, המציאות לא חד משמעית. זאת חובתנו מוסרית, כל אדם מול עצמו, כשהוא עכשיו בחולשה, כשהוא עבר משהו שהוא, נכון, הוא צריך להתחזק בתורה, הוא הדברים צריכים להתברר לו, הוא לא יודע, אתה יודע, אני צריך... אני בצריך יום. צריך יום. זה בסדר להיות בצריך יום. זאת אומרת שצריך עוד עיון. זה מסוכן מאוד. קודם כל, הנפש של האדם זה יוצר הונאה עצמית. זה חוסר יושרה מול אדם מול עצמו, וזה גם מזיק לסובבים. כי נוצרת איזו ודאות שהיא לא נכונה, נוצרת אמירה ברורה שהיא ממש לא מבוססת, היא נובעת ממקום לא נכון. כמו שאדם מאוד מאוד עייף, אז זה לא הזמן לפסוק הלכות עכשיו. אז הוא צריך להודות, כן, אני עייף. כשאדם הוא יודע שהוא עכשיו לא הכי בקשירות. עדיף להודות בחולשות. ואז, הוא רחום. אתה מודה בחולשתך? בסדר, יורו, יהיה עזרה, יהיה תרופה, יהיה רחמי. הקדוש ברוך הוא יודע לרחם. הגזרה הקשה, נשבעתי באפי אם יבואון אל מלוכתי. היא בגלל התקיפות הזאת, הנחרצות במקום של חולשה. עם טועי לבבים. לא ידעו דרכי, הם לא רוצים. להפך, אנחנו תמיד צריכים לזכור שהמציאות תמיד היא לא יכולה להיות כל כך חריפה.
צריכים הרבה יותר מתינות וסבלנות ונחת. לא למהר, לא למהר בהסקת מסקנות. נזהר מדברים לא מבוססים. ולהבין את תפקידו של הספק בעולמנו. שהוא מת השם. ספקנות שאינה יודעת את עצמה נופלת לחוצפה, נופלת לעזות מצח. היא חוטאת באי הכרת טובה, היא לא יודעת להגיד תודה ולא יודעת להודות. זכו יהושע וכלב, זכו להיות אלו שיכניסו את עם ישראל לארץ ישראל, זכו להתרומם לגובה של הוודאות ברגעי משבר, זכו להיות המנהיגים האמיתיים של העם, מנהיגי אמת שלא נסחפו אחרי הספקנות, למרות שהם היו במיעוט, ושאהבו, שאהבו ממקורות הקודש עולמות של ודאות, כדי להתמודד עם הספקות, לשלשל סולמות, לבנות דרכים, בסבלנות רבה, לפנות לרוחו של כל אחד ואחד, ליישב, לסדר את הלבבות, כדי להוביל את הציבור לביתך ודרכו. אנחנו בשבת של שקוראת לנו להרבות באהבת ארץ ישראל, שבת שקוראת לנו להרבות באמונה בהבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו על ארץ ישראל. אמנם יש במלחמה שאנחנו בעיצומה הרבה הרבה מימד של עזרת ישראל מיד צר, וזה נכון ש הרבה מהמלחמה היא של גבורת הלוחמים הצדיקים שבאו לעזור בעת צרה, המתנדבים בעם ברכו השם, אבל אסור לשכוח שיש לנו מצווה נוספת לא פחות חשובה שגם היא עומדת במרכזה של המלחמה, וזאת מצוות ירושת ארצנו, וירשתם אותה וישבתם בה, והיא לא פחות חשובה ממצוות עזרת ישראל מיצר. פרשתנו, כלב ויהושע באו לא מטענת עזרת ישראל, הם קראו לצאת למלחמה נגד עמי כנען כדי לקיים מצוות והורשתם אותה וישבתם בה. עם ישראל לא היה בסכנה, וכלב ויהושע אומרים אנחנו נלחם, מה לא נעלה ונוכל, וירשנו אותה. יש לנו מצווה עלינו לרשת את ארץ ישראל. וכן מלבד החובה להילחם כדי לעזור ישראל בצרה, יש חובה גדולה להילחם כדי להוריש את ארצנו ולקיים את המצווה שמוטלת עלינו בפרשת מסעי, לכבוש את כל הארץ מהנהר הגדול נהר פרת ועד נחל מצרים יהיה גבולכם. זאת המצווה. וגם אם יש אויבים שמציקים לנו וגם אם אין אויבים שמציקים לנו, אנחנו צריכים להוריש את כל מרחבי ארצנו, כמו שכלב ויהושע אמרו לנו והורו לנו שצריך ללכת להוריש את הארץ. לא בגלל שעם ישראל בסכנה, ההפך, אמרו צריך להילחם בשביל ירושת ארצנו. הדעות הכי ממעיטות איפה זה נחל מצרים, זה ואדי אל-עריש. זה הדעות הכי מצמצמות של גבולות ארץ ישראל.
זה הרבה אחר רפיח. אנחנו צריכים להגיע לקיים את מצוות ירושת ארצנו עד נחל אל הריש, לכל הפחות. ובצפון יש לו גם, מה זה, איפה בצפון? הדעות הממעטות ביותר מדברות על נהר הקסמיה, שאיפה שהוא שם דרומית לכביש בירור דמשק. יש לנו מצווה לרשת את ארצנו, לכבוש אותה. אמנם זה, יש הרבה אנשים שלא אוהבים שאנחנו רואים את הדברים האלו, אבל אנחנו צריכים להגיד את התורה. התורה זה תורת אמת, והאמת היא נכונה, שאנחנו צריכים לכבוש את ארצנו, לרשת אותה, בין אם יש אויבים שצריך לשבור אותם ולחסל אותם, ובין אם אין אויבים. גם אם אין אויבים בכלל, ואף אחד לא יורה עלינו ולא מאיים עלינו, אנחנו צריכים, זאת מצווה עלינו, על עמנו, על ארצנו, על חיילינו. ואם פונים לתלמידי חכמים, לבני ישיבות, ואומרים להם, בואו תתגייסו לצבא, אז צריכים לדבר איתם כמו בני תורה, כי הם מדברים בבני תורה, וצריך להגיד להם, בואו להתגייסו לקיים שתי מצוות. צריך להגיד שתי מצוות. מצווה אחת, עזרת ישראל מיצא, נכון? מצווה שתיים, ירושת הארץ וכיבושה. צריך להגיד את האמת, על מיטתה של תורה, צריך לפנות אל בחורי הישיבות, כולם, לכל עם ישראל, בואו. בואו רשו את הארץ, יש לכם זכות גדולה לקיים מצוות. בואו רשו את הארץ, הלכו להקים יחידה, אפשר לקרוא לה יחידת כלב בניפונה או מה שלא רוצים, וללכת בעקבות נשיא שבט יהודה שקרא לעם ישראל. הוא לא קרא מצד עזרת ישראל מיינצר. עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל. שבת שלום וברך.